כן חברים, תובנות משאלה 6, שאלון 581, חורף 2023. מי שהסתבך בשאלה הזו, זה מי שלא הקשיב לטיפים שאני חוזר ואומר אותם בכל סרטון. נכון, הסרטונים שלי הם ארוכים, כי אני פותר שאלות ומלמד דרכם, ולא מביא לכם רק את הפתרון. אני תמיד אומר, אם מבקשים מאיתנו חיוביות ושליליות, שזה במקרה של השאלה הזו, לפני סרטוט, ביקשו מאיתנו למצוא חיוביות ושליליות של הפונקציה, לפני הסרטוט, שתי מסקנות. אחד, כנראה צריך לעשות אי שוויון ולא לנסות לסרטט את הפונקציה. שתיים, כנראה שרוצים שנעזר בזה להמשך, או למצוא נקודות קיצון או לסרטוט. שתיים, טיפ, זה מה שאומר, שמבקשים חיוביות ושליליות, תעזרו בזה להמשך, כי כנראה מישהו רוצה שתעזרו בדבר הזה, לכן הוא ביקש את זה לפני סרטוט. עוד אחד, יש גרף. מופיע בשאלה הזו גרפים, שלושה גרפים. תמיד שאתם רואים, התחלתם סעיף א', נכון שזה בסעיף לקראת הסוף, או באמצע, איפשהו. לכו תראו למי הגרפים האלה מתייחסים. אולי לנגזרת, אולי לפונקציות עצמם, במקרה הזה זה לפונקציות עצמם, זה יכול לעזור לכם. אם מצאתם משהו שסותר את כל אחד מהגרפים האלה, אז כנראה שאתם טועים. דוגמה, אם מצאתם שאין נקודות קיצון לפונקציה, פה רואים בכל הגרפים שמייצגים את FX שיש לכולם נקודות קיצון, אז משהו לא בסדר במה שעשיתי, כלומר להיעזר בזה. והדבר הכי חשוב, ביקשו נקודות קיצון, רק שורי ה-X של נקודות קיצון. אז הכלל אומר, ואז גזרנו, הנגזרת, בסדר, גזרנו. ואז אנחנו נסים לעשות טבלת הצוות. עושים טבלה ויש שם N, יש שם להציב עם N וכל מיני סרבולים כאלה, ואי זוגי ולא זוגי, אי זוגי וזוגי. הכלל הוא, אם יש טבלת הצוות מסורבלת, באמת באמת מרגישים שהיא מסורבלת, מנסים נגזרת שנייה, לקבוע את סוג הנקודה על ידי נגזרת שנייה, נכון? והרבה פעמים הנגזרת שנייה פשוטה, כי אנחנו לא גוזרים את האלמנטים שהם חיוביים. בסדר? דוגמה, אם יש לי מונה ויש לי מכנה והמכנה חיובי, אז לצורך קביעת הנקודה מספיק לגזור רק את המונה פעם שנייה. והרבה פעמים זה ממלט אותנו מכל מיני הצוות מסורבלות. אם אין את זה, תעצור רגע, תגיד, היי, רגע, איזה טבלת הצוות מסורבלת? מה זה מסורבל? אז כנראה לא השתמשתי בנתון הזה שמצא את תחומי החיוביות והשליליות שביקשו ממני כבר בסעיף פט. להיעזר בזה. ומי ששם לב לזה והלך לפי תחומי החיוביות והשליליות של הפונקציה FX, כי לא סתם שאלו, פתר את זה במהירות, בלי הסתרבלות, בלי הצוות, כי הצוות שם זה נוראיות. ואתם רואים, זה 5 יחידות, גם ב-4 יחידות, אתם רואים שהצוות הן מאוד מסורבלות וכל מיני כאלה להסיק מסקנות של חישובים כאלה מסורבלים, תבינו שמשהו לא בסדר, ולא השתמשתי בנתון הזה כתחומי חיוביות ושליליות, תעצרו ותחזרו ותראו האם אפשר דרך תחומי החיוביות ושליליות לקבוע את סוג הנקודה, זה מה שביקשו, קבע את סוג הנקודה. אז חברים, להקשיב לטיפים, לרשום אותם, הטיפים האלה שאני עושה זה כשאני מזהה משהו בכמה שאלות ברצף, אני מביא את זה לכם. עוד דבר שאני מזהה זה, היות ויש לנו את הקבוצות וואטסאפ ואת הדיסקורד ואת הטלגרם, אז אני רואה תלמידים ברחבי הארץ, אני רואה את ההערות שהם כותבים. אני לא עונה לכם תמיד, אבל אני רואה מה אתם כותבים שם. לפי מה שאתם כותבים שם, אני מבין איפה תלמידים לא מבינים דבר מסוים, ולכן אני מביא לכם טיפ. אז הטיפים האלה חשובים, חברים. מי שעשה את השאלה הזו ולקח את הטיפים האלה, יכול היה לסיים אותם בזמן קצר. וזו החלק מהמאבק שלנו, שתזהו את הדבר הזה, כדי שתפתרו את השאלה בזמן קצר. בסדר? זה לא אשמתכם אם מישהו הלך בדרך מסוימת והסתבך לו שם, אני מבין. אבל גם דרך אגב, גם אני כתלמיד נניח, אתה הולך, מגיע עד הנגזרת, זה בסדר, כולנו נגיע עד הנגזרת, שאני מגיע לטבלת הצוות, שם תעצרו, שם תרגישו שמשהו לא בסדר. משהו לא בסדר. נכון שזה גונב זמן, שמסתרבלים שם בטבלת הצוות, ואז חוזרים ואומרים, רגע, למה אמרו לי חיובית שלילית? זה גונב זמן, אני מסכים. אבל זו הדרך, בסדר? זו הדרך, חברים. להקשיב לכל טיפ. זה הכל, חברים. שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.